מאוד מאוד אהבתי את העבודה של נעמה. אני הולכת אחרי העבודה שלה כבר תקופה מסוימת, והתרחבתי. הצלחתי להרחיב את הלב. אז ככה, כששמעתי על הפרמה, שזה פרויקט גדול ונכבד, ידעתי שאני לא מוותרת על זה. קודם כל קיבלתי המון כלים חדשים בנושא אהבה, כמובן. בעצם השתמשתי בקבוצה כמראה לעצמי ולמה שהייתי רוצה לשפר, לשנות, לצמוח, לאן הייתי רוצה לצמוח בחיים שלי. הכלים והדרך שעשיתי מהרגע שהתחלתי היא באמת כאילו אני לא מכירה, לא יודעת איפה הייתי עוד יכולה לעבור דבר כזה משמעותי ובאמת חזק, כאילו עמוק וחושפני וטרנספורמטיבי, פשוט טרנספורמטיבי. אני ממש מרגישה שאני כרגע בשלב שבין הגולם לפרפר, שאני ככה במקום הזה. גדלתי, באמת, פשוט עזרים, פשוט לקבל, קחי כלי, קחי עוד כלי, קחי הנה עוד משוב של חבר לקבוצה, קחי הנה עוד דרך שבה את יכולה לצמוח. צמחתי, גדלתי, יש לי בסיס יותר חזק עכשיו. כל התהליך הוא מוחזק בצורה מדהימה. הכל ממש מחושב לפרטים הקטנים ביותר. נעשתה פה עבודה מדויקת פשוט עם חשיבה עד לפרטים הכי קטנים. כל המורים כמובן באמת נבחרו בקפידה וכל אחד נתן את הפן שלו. זה פשוט סגר צורה יפהפייה של בית ספר שעדיין לא נראה כזה, פשוט ראשון מסוגו. וממצא ממש בחום מהלב.